שלום בנות ובנים, אני ראיתי מלא שאלות ברשת איך משתמשים בדבר הזה. זה כלי שאיתו אנחנו יכולים להפוך רצועות, כן, רצועות ספגטי לשמלות ולבגדי ים, ותכף אני מראה לכם איך עושים את זה. קודם כל אני תפרתי שתי רצועות, אחת כבר הפכתי, והרצועה שלי היא קרוב לסנטימטר מוכנה, כן? ואני גוזרת 4 סנטימטר של סרט מהבד, כן? חוט ישר. ועכשיו אני צריכה לגזור את העודף. אני גוזרת את העודף קרוב ל-2 מילימטר, תוספת תפר אני משאירה, מעבר לתפר שכבר נתחר. אוקיי, ומה שאני צריכה לעשות עכשיו עם הכלי, אני מחפשת את הפתיחה שהיא יותר נוחה לי, נראה לי להשתמש בזו. אני מכניסה אותו פנימה בצורה כזאת משחילה, כן, עד הסוף, ויש פה בקצה כזאת לולאה עם סגירה, שזה בעצם וו של סריגה, ככה בנוי במכונת סריגה. אנחנו פותחים אותו ותופסים את הצד שיש עליו תפר. כן, שימו לב, אני תופסת אותו, ואז אני צריכה להפוך אותו ככה שהרצועה שלי תיכנס פנימה לאט לאט, ואני אוכל להפוך אותה בעדינות. נראה לזה נהפך. אוקיי, ועכשיו אנחנו בעדינות ממשיכים למשוך את הרצועה עד שהיא כולה מהפכת לצד היפה. צורה כזאת. השתדלו לא להזיז את הוו. בהתחלה זה יהיה קצת קשה, אבל כמה כאלה ואתם תסתדרו. הנה, תראו, זה נהפך די בקלות. עכשיו אני כבר לא צריכה את זה, ואני ממשיכה להפוך את זה בצורה כזאת. הנה. זהו. בהצלחה לכולם, מי יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול.